שערי הנצח, צב על גופי, אור על המצח. לא השטן, אל תחליפו את השמות. אני לא ציפר, נושא האור בין העולמות. הלל בן שחר, כוכב של בוקר. פעם עמדתי בשמיים, היום אני זוכר. נבראתי באור, עטוף בתפארת, חכמה בעיניים, נשמה זוהרת, אבנים יקרות נוצצות על הבגד, ספיר והזמרגת, דוח שלא רועד, הכנפיים שלי לבנות כמו שחר, כל נוצה דוהרת, כל צעד טהור. הבאתי בבריאה, שמעתי את השירים, הלכתי בין מלאכים, בין אורות אדירים. מיכאל היה אח בתוך צבא השמיים, גבריאל נישה בשורות מעל המים, רפאל אוויר, רפואל הכאב, ואני נעשיתי אור עמוק בתוך הלב, אבל משהו השתנה בתוך המחשבה, הרצה ליופי הפכה לגאווה. ראיתי את האור ושכחתי לרגע שהאור שקיבלתי לא התחיל ממני. רציתי לעלות גבוה יותר מן הכוכבים, רציתי לגעת במקום שאסור לנבראים, והאור שהיה בי הפך לאש של גאווה, כוכב שרצה את השמיים ובסוף איבד אותם. הלל בן שחר, אני נופל מן האור, כנפיים של זהב עכשיו נוגעות בשחור. לא ציפר, לא ציפר, נוצא האור שנשבר, גם כשהשמיים נסגרו הזיכרון עוד נשאר. מן הלבן אל הלילה, מן הכתר אל הגלות, מן ההוד אל הדממה, מן הציות אל החירות. אל תחליפו את שמי בסיפור של אחר. אני לא ציפר, כוכב השחר שנפל ונשאר. יום אחד השקט הפך לשאלה, למה אני משתחווה עם בי כל התהילה? למה להישאר במקום שניתן לי, אם אני מסוגל לבחור גורל לעצמי? לאט הגאווה הפכה למרד, שמיים רעדו כשהשלום מתפרק, מלאכים הביטו, חלקם נשארו, אחרים הלכו איתי ולא חזרו. ואב מיכאל עמד בצד השני, אותו רקיע אבל לא אותו עתיד, פעמח בשמיים עכשיו מול פניי, הוא נשאר נאמן. אני בחרתי בדרכה, לא חרבות אנושיות ולא מלחמת בשר, אלא קרה בשמיים עולם שנשבר, וכשהמרד הסתיים והאור נסגר, נפלתי מן המקום שבו הייתי מוכר. אני עדיין זוכר איך האור רגיש על פניי, אני עדיין זוכר את השירים מאחוריי. אפשר לקחת ממני את המקום, אפשר לקחת ממני את הכתר, אבל אי אפשר למחוק מזיכרוני את מי שהייתי לפני השבר. עכשיו הכנפיים נוזות סביבי לילה, אבל אני עדיין עומד באותה אצילות. הפנים לא נשברו, היופי לא מת, רק החום של השמים הפך לקרח שקט. אני מדבר בשקט, לא צריך לצעוק, מי שמכיר כוח לא חייב אותו להוכיח מרחוק. אני מחכה, מתבונן, מחשב את עצמן, כי בשביל בן אלמוג גם 100 שנה היא רגע קטן. יש בי גאווה שלא מוכנה לקרוע, יש בי זיכרון שלא מוכן לשקוע, אולי געגוע מסתתר מתחת לקור, לא לקץ המלכות אלא לאותו אור. אבל לחזור פירוש ולהודות שטעיתי, להביט אל השמיים ולומר שנכשלתי, והגאווה שלי מעדיפה 1000 שנות גלות על פני רגע אחד של כניעה מוחלטת. פעם רציתי לעלות, היום אני מביט מלמטה, פעם נושאתי אור, היום נשארה ממנו לעבר. כתר איננו, השערים נסגרו, אבל הזיכרונות של השמיים לעולם לא מתו. הלל בן שחר, אני נופל מהאור, כנפיים של זהב עכשיו נוגעות בשחור. לא ציפר, לא ציפר, נושא האור שנשבר, גם כשהשמים נסגרו הזיכרון עוד נשאר. מן הלבן אל הלילה, מן הכתר אל הגלות, מן ההוד אל הדממה, מן הציות אל החירות. אל תחליפו את שמי בסיפור של אחר. אני לא ציפר, כוכב השחר שנפל ונשאר. הלל, הלל, בן שחר, הכוכב נפל, אבל שמו נשאר. האור מכר יותר, הלב עטוף לעינך, מתחת לחושך נשאר זיכרון התהילה. אני זוכר את הזהב, אני זוכר את הכנפיים, אני זוכר מי הייתי לפני שנפלו השמים. לא ציפר, לפני החושך הייתי אור, לפני הגלות היה לי בית, לפני הגאו הייתה בי נענות
בעכשיו, אני מביט אל השחר, ממקום שהסחר אינו מגיע אליו, ועדי